חמישה, נכון? חמש נקודות? בסדר? אז אם אני אקח פה את החמש נקודות, אני אחפש אותו. אוקיי. מי בא לעזור לי? מי? תמשיך. אוקיי, עכשיו כבר יצא לבד, נכון? אנחנו הולכים לבנות פה עולם תנועה, כל אחד שיבנה חלק מסוים יגיד את השם שלו ואת התפקיד שלו. אני נותן לך משהו? אני לא צריך להגיד הרבה. גם ילד בגן יתחיל להבין. יתחיל להבין, מקסימום הוא יעשה טעות, אני אתקן אותו או שיבקש מילד אחר. אוקיי? אוקיי? בסדר? אנחנו מתקנים בקטנה כזה, אבל הוא כבר בונה, הוא כבר מבין הילד הזה מה הוא יכול להגיד לי, מה הוא בנה, מה בנית? צורי, קצת תדייק את זה יותר. מה זה נראה לך? כי זה עגול? כיכר. כיכר, כן, אתם יכולים לדבר, כיכר. מה אתה יודע על הכיכר? אני רוצה רק שתגיד לי את השם ואת התפקיד. זהו, זה מספיק לי. ובגן הם מפתיעים לטובה, כן. מה זה? זה עגול, נכון. מה התפקיד שלו? לחבר כבישים, נכון, כי הוא בא מצומת, לחבר כבישים יופי. ולמה הוא טוב בכלל? באיזה כיתה אתה? חטא. אוקיי, למה הוא טוב? לשים במעבר חצייה. לא יהיה בו מעבר חצייה, כן. לא יודע, מי יש מישהו יודע? בסדר, כל אחד בזה. לפעמים גנים הם יגידו לך זה גלגל הצלה. אז אתה אומר להם, לא, אנחנו לא מדברים על דברים של הים, אנחנו מדברים על דברים שקשורים לעולם התנועה. אוקיי, אז מה? מה, מישהו יכול להגיד לי? מהמבוגרים, בשביל מה צריך את המעגל תנועה? אז למה לא לעשות צומת רגיל, אלא מעגל תנועה? אני מסתכל עכשיו, אני מסתכל לך בשני כובעים. זה מאפשר לתנועה לזרום, נכון, אבל מה זה עושה? זה מייתר משהו. רמזורים. מייתר את הרמזור. אין צורך ברמזור, נכון? זה מייתר את הרמזור, הופך אותו למיותר. עכשיו, אם זה ילד קטן, אז הוא יגיד לי, מעגל, מספיק לי שהוא ידע שלא נוסעים דרכו. עכשיו, הרבה פעמים אני עושה שגיאות בכוונה. אני אומר לו, אוקיי, זה מעגל תנועה, אני אסע דרך המעגל תנועה. אז אני רוצה שהילדים תקנו אותי. לא נוסעים זה, נוסעים מסביב. מעגל תנועה זה מעגל שיש סביבו תנועה. בסדר? זה מה שמספיק לי, אבל אם זה מבוגר, אז אני רוצה שיגיד לי שזה מעט את התנועה. שזה מאפשר לתנועה לזרום, נכון? שזה צומת שמחבר מספר קטעי כביש, ושזה מייתר את הרמזור. אז תלוי כל אחד מה אני שופט, לפי מה אני רוצה למשוך את הילדים לאיזה כיוון, ותלוי מה הגיל שלהם. אוקיי, אז יש לנו מעגל תנועה, אנחנו ממשיכים לבנות את המרחב עכשיו. בסדר? ואז אני הולך לתיק השני, לתיק החלקים הגדולים, שימו לב. אני רואה שיש פה, אתם רואים מה? יש פה צבע כתום, כמו החולצה שלי, כי אנחנו זה, כמו הנעליים שלי וכמו השעון שלי, נכון? כי אנחנו ממותגים בכתום. וגם אתם כתום פה כיסאות, זה בכלל לא. אוקיי? כתום וארבעה שחורים, כתום וארבעה שחורים. תיק החלקים הגדולים. רק העיגול הזה היה עליו. בסדר? הולך לתיק של החלקים הגדולים, לוקח את זה. כאילו, את הכתום ואת הרביעה אחריה. אני מתחיל, כדי שהילדים יראו מה אני עושה. אני מייחס כאילו לילדים של גן, אז אני עושה דבר כזה. לוקח את זה, שימו לב, החלקים פה, אני יכול לקחת את זה גם ככה. אם אני רוצה לעשות כאן לילדי גן, אני רוצה לעשות כאן סוג של הפתעה. אני בא. מי עוזר לי? מי עוזר לי? מי עוזר לי? לא רוצים לעזור לי? אני צריך לבחור בכוח. מי עוזר לי? מי? בילאל, קדימה. מי? מי? בוא. אני עוזרת לך. אוקיי. הנה. יאללה. מה הן בונות? מה הן בונות? מה? מעבר חצייה. יופי. מעבר חצייה. אנחנו ממשיכים. את עוד ממשיכה לעזור לי. אוקיי, אז אמרו לי מעבר חצייה.
אמרו לי מעבר חצייה, בשביל מה צריך מעבר חצייה? כדי לחצות בבטחה. האם זה מקום בטוח? כאן לא. לא. מעבר חצייה הוא לא מקום בטוח. זה מה שאני רוצה, זה המטרה שלי. שיגידו לי מעבר חצייה, אוקיי, זה השם שלו, מעבר חצייה, כי אני חוצה בעזרתו את הכביש, ורוב הילדים יגידו זה מקום בטוח. והתפקיד שלנו להגיד להם זה לא מקום בטוח. ולכן אנחנו בעצם לומדים את כל מה שאנחנו לומדים, ומה בניתם מעבר למעבר חצייה? מי יכול להגיד לי? כי אין איזשהו קטע כביש, אבל מה יש עליו? חיצים. מה? חיצים. למה צריך חיצים? לכוון. כיוון נסיעה. לכוון את התנועה. אז קוראים לזה, תמיד אני משתמש בטרמינולוגיה הנכונה. מעבר חצייה, אומרים חצייה דרך אגב בעברית, לא חצייה, חיצי הכוונה, כי זה מכוון את התנועה. אם זה ילד קטן, אז אני אשאל אותו, מותר לי לנסוע ככה? בדרך כלל, מה הוא יגיד לי? מותר לי לנסוע לשם? לא. למה? כי החץ הוא נגדי. לילד קטן אני אגיד לו כי החץ דוקר אותי. אני אשתמש תמיד במילים שקרובות להבנה של הילד. אם כאן מותר לי לנסוע? כן? נכון? כי החץ לא דוקר אותי. בסדר? עכשיו תשימו לב לחיצים שבעצם אני יכול לעשות עם החיצים מה שאני רוצה. אם אני אקח את זה ואני אחליף צד, ואני מדבר כבר עם ילד מבוגר, זה ההבדל בין חד סטרי לדו סטרי. קודם היה חד סטרי, כיוון אחד, זה יכול להיות או לשם או לכאן, ועכשיו הוא דו סטרי. זאת אומרת, לקחתי את החץ ואני יכול לשחק איתו. תכף נראה עד כמה זה באמת משתלב בתרחישים. אז יש לי קטע כביש אחד, עכשיו שימו לב שאת הכתום, שהבאתי אותו עליו, השארתי אותו. בסדר? ועכשיו אני בא לראות ילד, ומי בונה לי את זה? מי עושה העתק הדבק? מי? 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 כן. אני עושה את זה. בואו תראו, מה ששם תעתיקו לפה. ואם אני ממהר, אני יכול לקחת עוד ילד. מתחילים במעבר חצייה, אני מסתכל. לא, לא, בקטע הזה. עוד ילד? מהוי, מהוי.